אמא, החלטתי שיותר נעים ללכת לישון בלי ויכוחים. אז תספרי לי סיפור, שני שירים ומשחק אחד וזהו. אבל כבר סיפרתי לך סיפור נורא ארוך ושני שירים ואפילו כבר שיחקנו. אמא, אמרנו בלי ויכוחים. טוב. מה עושים העצים? צומחים. ומה בתים עושים? עומדים. והעננים? נוסעים. נוסעים. והקוצים? עושים שריפות. ומה הציפורים? עפות. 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 עד שמתעייפות. הזמן עובר ככה. והאדמה? נחה. אז מה? אז מה? אז ככה. מה עושים הערים? מאומה. ומה רכבות עושות? מהומה. ומה עושה הצון? אבק. ואוניות? עושות מרחק. ומה עושה הים? ים. מה עושה השמש? יום. ומה עושים הכוכבים? נופלים עלינו ממרום. נופלים. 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 לאן? לשום מקום. הזמן עובר? ככה. והאדמה? נחה! אז מה? אז מה? אז ככה! מה עושים העצים? צומחים. ומה הבתים עושים? עומדים. והעננים? נוסעים. והקוצים? עושים שריפות. ומה עושה אני? כלום. כלום! מה זה אני? כלום! אני? אני שואל. סתם אני שואל. מאוד, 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 מאוד אני שואל. הזמן עובר ככה. והאדמה? נחה. אז מה? אז מה? אז ככה. טוב, עכשיו לילה טוב וחלומות מתוקים. לילה טוב. אמא, אני רעב. מה פתאום רעב? רק עכשיו גמרת לאכול. בעצם אני לא כל כך רעב, אבל אני רוצה את הסיפור על האריה שאהבתי.